בוא תבין משהו. אנחנו לא נולדים להיות בעלי עסקים. אנחנו הולכים ללמוד מנהל עסקים, אבל לא יודעים לנהל עסק. סתכל רגע על בעלי עסקים. הדבר הראשון שהם עושים זה לקחת רואה חשבון. ופתאום שיש אדם כמו תמיר, זה כמו שיש לי שותף לכל דבר ועניין, וזה נותן תוצאות. וזה כל כך ברור מאליו שרואה חשבון צריך לנהל את הצד הכלכלי בעסק? למה זה לא כזה ברור מאליו שעסק צריך ליווי עסקי? הוא בעצם מראה לך דברים בעסק שלא בהכרח ידעת עליהם. הטעויות הנפוצות של העסקים שאני מלווה זה שהם זורקים המון המון כסף. אנחנו גדלנו בשנים האחרונות פי כמה וכמה. לא תמחרו נכון, לא בנות המיתוק שלהם בצורה נכונה. משלמים על הקמפיינים לפני שמחדדים את המסרים בצורה נכונה. זה טעויות שבסופו של דבר עולות להם הרבה כסף. נעים מאוד, אני עופר דרור, ופתאום שיש אדם כמו תמיר, זה כמו שיש לי שותף לכל דבר ועניין, שיש מישהו שאפשר לקבל איתו החלטות ולחשוב ביחד. תמיר זה באמת נכס לכל עסק מבחינתי.